נתקדם לאירועי פסח שקרבים. נמצאת לצידי נעמה אנסבכר שתגלה לנו קצת טיפים לזוגיות בהקשר לחג. מה נשמע נעמה? מעולה. כל בסדר? נהדר. טוב, אז הגענו לחג הפסח, וזה חג שמעלה הרבה נושאים זוגיים ומשפחתיים. איזה כיוון חשיבה את מציעה לנו ככה לקחת? נראה לי שאחת המילים שאם היו שואלים בגן, מה פסח מזכיר לך, אז היינו אומרים מצרים. זה אחת המילים שקופצות. ודווקא הייתי רוצה לשים עליה את המוקד, בגלל שכל אחד מאיתנו מסתובב בעולם עם המצרים שלו. איזה מין שק כזה כבד, איזה מין פירמידה שיושבת לו על הגב ומכבידה עליו. זה יכול להיות משהו שקשור לבית שהוא גדל בו, זה יכול להיות משהו שקשור לזוגיות שלו, דימוי עצמי נמוך, מישהו שלא אוהבת איך שהוא נראה, מישהו שחסר ביטחון, מישהו שהעולם המקצועי שלו לא מספק אותו. איזה מין בום שיושב עלינו וככה מכפיף את הגב שלנו ואנחנו הולכים איתו לכל מקום. לפעמים הוא משהו שנוצר מזמן, כשהיינו קטנים ואנחנו ככה סוחבים אותו 30-40 שנה. ולפעמים זה משהו שהוא יחסית טרי, אבל כך או כך הצלקות שהוא משאיר הן משוות כבד. כן. אז כל אחד בעצם, כמו שאמרת, יש לו את המצרים שלו. ולפי דעתך, כאילו, איך זה משפיע על הזוגיות? מה המחיר של העניין הזה של המצרים על הזוגיות של אנשים? אני חושבת שמצרים מכבידה עלייך בהכל. ברגע שאת נושאת על הכתפיים איזשהו עול מאוד כבד ומאוד כואב, אחת המילים שאני הכי הרבה עובדת איתה והיא הכי לא פשוטה לי להתמודדות היא כאב. כי כל ערב וכמעט כל בוקר אני פוגשת כאב. לכולנו יש כאלה. גם כשאנחנו נראים ככה מאופרים היטב ומנוסחים והכל נראה מאוד מוחזק, לכל אחד מאיתנו יש כאב. וכשאנחנו לא לוקחים עליו בעלות, הוא מחלחל. הוא מחלחל ליחסים שלך עם בן הזוג שלך, הוא מחלחל ליחסים שלך עם הילדים, עם השכנים שלך, עם העמיתים שלך בעבודה. כי בסוף מטען שבאמת יושב כבד, הוא מתבטא בכל ההתנהגויות שסובבות אותך. ולכן בסוף זה יצא. אז גם אם את יודעת לעשות הצגה נורא טובה בעבודה, בבית הדברים האלה נחשפים, והם נחשפים בצורה כואבת ולא מעובדת בדרך כלל. ובטווח הארוך הם יכולים גם לחסל זוגיות, כן. לחסל משפחתיות. יש לך איזה דוגמאות מהקליניקה ככה לתת לנו? קופצות לי לראש את הדוגמאות. דוגמה אחת היא דווקא לא מעולם הזוגיות. בשנה האחרונה הייתי אומרת, עבדתי עם משפחה. הורים בני 60 בערך, הבן שלהם בן 35, והוא היה לו מטען מאוד מאוד כבד עליהם. ולכאורה נראה שהמטען קשור לאשתו ואיך הם מתייחסים לאשתו, אבל מאוד מאוד מהר נעשה ברור שהמטען יושב על משהו אחר, על הכעס שיש לו, על זה שהם העדיפו את אח שלו כשהם היו ילדים. אוקיי. עכשיו זה היה ממש מדהים, הוא היה סוער מאוד וטעון מאוד, אדם מאוד אינטליגנט, מאוד מרשים, היה מאוד סוער. וכשהוא הוציא הכל החוצה והם הקשיבו לו והם היו שם, ואמרתי לו, יופי, מה אתה רוצה מהם עכשיו? הכעס יצא, מה אתה רוצה? שיפסיקו להעדיף אותו? לא, מה אתה רוצה? ושוב, הוא מתפרץ, שיפסיקו על מה שהם עשו לי. אמרתי לו, מה אתה רוצה היום? אז הוא שתק ואמר, אני לא יודע. כלומר, זה מצרים שהוא מחזיק 30 שנה. כשהוא מתעסק בזה, הוא לא מסתכל על... זה בדיוק המדהים, שברגע שאת מנקזת את זה לשאלה, אוקיי, עכשיו שאתה מוריד את המצרים מעליך, מה אתה רוצה שיקרה פה? הוא לא מצליח לענות. והסיפור השני שככה, הוא פוגש את כולנו במקומות הרבה יותר אינטימיים, זוג שעבדתי איתו, ששם הקשיים היו בנושא של אינטימיות מינית. וככל שככה חפרנו עוד קצת ועוד קצת, ראינו שהמצרים שלה, זה איך היא תופסת את הנושא של מיניות. זה היה זוג דתי, והיא גדלה כנראה בבית שבו הנושא הזה נתפס כמשהו אסור, לא צנוע, אין לו מקום, והדבר הזה התפרץ, כמו הר געש בנישואים שלה. ולכן יש לנו משימה, יש לנו את מצרים שלנו. ממש. ואיך כאילו עכשיו את אומרת נגיד זוג כזה שמגיע אלייך, איך עושים את היציאת מצרים? איך כאילו, איך מגיעים לזה? אני חושבת שהייתי אומרת שיש פה שני שלבים ראשוניים. הראשון זה לאתר, לזהות מה המצרים שלך ולהכיר בה, לתת לה מקום. אבל השלב השני הוא שלב שהרבה אנשים מפספסים אותו, והוא לא להפוך את מצרים, את ההסבר, לתירוץ.
מה זה אומר? הרבה אנשים לוקחים את ההסבר, כלומר נגיד, גבר שיגיד לך, תקשיבי, אני לא מדבר על רגשות, ואני לא, כי לא גדלתי ככה. הוא צודק. זה הסבר שמסביר למה הוא לא, זה לא בא לו טבעי. אין בעיה. רק כשגבר אומר את זה ככה, הוא הופך את ההסבר שלו לתירוץ למה הוא לא יכול להשתנות. לכן כשאנחנו רוצים לעזוב את מצרים, לעשות יציאת מצרים, אנחנו צריכים לוותר על השימוש בהסבר שלנו כתירוץ ללמה אנחנו כאלה היום. נכון, גדלת בצורה כזו, בצורה אחרת, כל אחד מאיתנו עבר דברים, חווה דברים. לפעמים זה משהו עדין, לפעמים זה משהו מזעזע, פגיעות ואלימות וכוחניות. כך או כך, האחריות על המצרים היא, לא, היא קודם כל לא להפוך אותה לתירוץ שמסביר, לעשות זה אני, קבלי אותי כמו שאני. כן. זה אחד המשפטים החוסמים ביותר שיש בזוגיות ובכלל במערכות יחסים. ואת יכולה לתת לנו איזה כמה טיפים ככה, לאנשים שעכשיו יושבים בבית ורואים אותנו ואומרים, אין, אני לא יכול להשתחרר מהמצרים שלי, לא יכול, זה המצב, אולי תירוץ, אולי הסבר, אבל איך, כאילו איך אנחנו עושים את הצעד הזה ויוצאים מהמצרים? אני חושבת שקודם כל, אם תשבי מול דף ועט, ואחרי שזיהית מה המצרים שלך, תבדקי מה המחירים שאת משלמת עליה. תהי כנה. צריך זמן מאוד פנוי לזה, זה לא עם הספונג'ה של פסח, זה לא, זה צריך להיות משהו מאוד מאוד נקי, את יושבת מול דף ועט, ואת מתחילה לשאול את עצמך, איזה מחירים אני הולכת לשלם, או כבר שילמתי, מול הילדים שלי, מול בעלי, מול העמיתים שלי לעבודה, והחלק הכי חשוב ביציאת מצרים, זה להבין שאת זאת שאחראית עליה. כי גם אם ההורים שלך אשמים במה שקרה, או אדם שפגע בך, או משהו שקרה בהיסטוריה שלך, זה נכון שאותם אנשים הם אלה שיצרו את זה. אבל האחריות של התיקון היא שלך. את לא אשמה בו, אבל את אחראית לתקן אותו, כי ברגע שאת תקחי את האחריות על המצרים שלך, את תנכסי לעצמך אותה, את תובילי אותה, היא תפסיק להנהיג אותך. את תפסיקי להיגרר אחריה. את אחראית. את זאת שיוצאת ממצרים. את לא מחכה שאיזה כוח עליון ישלוף אותך וישים אותך במקום טוב. כן. את אחראית על העבודה הזאת. יצא לך, פגש במקרה אולי שמישהו בא אלייך עם מצרים משלו, עם איזה סק, ולא הצלח להשתחרר מזה, ולא משנה מה עשיתם, לא הצלחתם לעבוד על זה ולבוא נקי ולנסות לשנות את זה. יצא מצב כזה? כן, כי זה מאוד מאוד קשה לצאת ממצרים. זה נורא קל לי לשבת בשפה נוחה ולחייך ולספר על יציאת מצרים, אבל האמת שזה סבל. וזה קשה מאוד, וזה, את שנים שבויה בכל מיני תפיסות חשיבה, ובכל מיני הרגלים, ובכל מיני תירוצים והסברים. לצאת מיציאת מצרים זה קשה. אבל כשיש לך דף, ואת רואה את המחירים שאת משלמת, זה נעשה קצת יותר קל. בסוף, גם אם אני ארצה נורא נורא לעזור לאדם שמולי לצאת ממצרים, אני לא יכולה לגרור אותו. כן. הוא חייב להיות, לעבוד איתי בצוות, כן. ולעבוד יחד. ואז אפשר לצאת ממצרים. הבנתי. מהמם. את רוצה ככה לספר לנו אולי עוד קצת דברים ככה שלא קשורים לאו דווקא למצרים, אולי איזה טיפים כלליים, לקראת החג, איך עוברים את הניקיון, הריבים, למה את מנקה ככה, למה אתה עושה לי זה, מה מכינים, מי הולך למי? אני חושבת שעיקר העניין לזכור, וזה חתיכת קושי לזכור את זה, שזה אירוע משמח. לגמרי. כלומר, בסוף, עם כל הבלגן, עברנו עוד שנה, המשפחה שלנו גדלה, התפתחה, צמחנו. וכשזוכרים את זה, אז הספונג'ה מקבלת מיקוד פחות גדול, או כמה מנות תהיה. אני חושבת שהאחריות של כל אחד מאיתנו, וזה מחזיר אותנו לנושא שדיברנו עליו קודם, זה לבוא שמחה. עכשיו זה חתיכת אתגר. ולא לבוא בצרחות, ושהשיער שלך קופץ אחרי כל הספונג'ה שעשית כל היום. אבל בסוף, בסופו של יום, האחריות שלי היא לבוא שמחה. וזה משהו שהייתי מציעה מאוד לעשות עשייה בפועל כדי להגיע שמחה. אני זוכרת שכשאני הייתי ילדה, אמא שלי תמיד לפני בדיקת החמץ, לא משנה מה מצב הבית היה, כולם נסעו לקנות בגדים. זה היה קטע קדוש שלא משנה כמה הספקנו, לא הספקנו, הולכים ליהנות. וזו החלטה. זו החלטה להוביל. זו החלטה שהרגשות שלי לא ינחו אותי, אלא אני מנחה אותם. זו עבודת חיים, אבל היא אפשרית. ממש יפה. אני שמחה לשמוע קודם כל ונהנתי לדבר איתך ככה ולשמוע אני. על המצרים ואיך זה בעינייך ואיך בעצם מתמודדים עם זה. אז תודה רבה לך. חג שמח. תודה.